סיוון תלמור, בת 25. עכשיו גר בתל אביב. אני נשואה לאיש מדהים שבאתי איתו לפה ועם כל האחים המופלאים שלי. הרגשתי שהרגע הזה היה צריך לקרות. אני כל כך הרבה שנים עובדת ועושה ומופיעה עם הרכב שלי, עם אנשים אחרים, לצד, מאחורי. הגיע הרגע שלי. הרגע הזה שאני עולה לבמה, בניגוד לכל הפעמים שלפני כן הופעתי, הרגע הזה היה מבחינתי באמת רגע יוצא דופן. דווקא בגלל העוצמות של לעלות לבד, לעלות עם קאבר, לא עם שיר שלי, ולדעת, זה הרגע, כאילו זה או שאני נותנת את הכל או שלא. למאוד, אך בסופם במהרה אשוב אלייך, יקירתי, יקירתי. עודד, בן זוג שלי, היה טס לאפריקה, והוא היה שלושה שבועות שם, שלושה שבועות בארץ. וכששרתי אמרתי, תשירי על הדבר הזה, תשירי ממנו אלייך. וזה לגמרי מה שחשבתי עליו. שוב אליי, כי בקרוב תדברי אליי שוב, וגופי ירגיש את חומך ואת נשימותייך. כן, בקרוב. אמרתי, הפעתי כל כך הרבה פעמים כשמישהו היה עם הגב אליי בכל מיני מועדונים וזה, והם מסתובבים. אז כאילו, הוכחתי שזה כנראה על אמת, שזה קורה על אמת, זה לא סתם כאילו אנשים משעמם. כנראה שזה משהו שם שהם מצאו, וזה... אני לא יודעת איפה אני. יש לי אכן התלבטות גדולה בין אביב לרמי. יש לי פטיש מטורף לקרחים, איזה תסביך הדיפה לי. הייתי בטוחה עד עכשיו והיה, אם מסתובבים לי, אז אני בוחרת את רמי. כי באמת יש לי פטיש קשה לקרחים. ואני מתה על אולדיז, אני מתה על רמי, גדלתי עליו. אתמול בלילה ראיתי תוכנית על אביב, במקרה כשלא הצלחתי להירדם. נשארתי עד 4 לפנות בוקר, זיפזפתי, פתחתי וראיתי כזה כמו Days of Our Lives כזה שהיה על אביב. ואני לא יודעת למה, אני לא יודעת מה. באמת, עמדתי עכשיו באולפן, כל הראש שלי אמר תלכי על רמי, ופתאום הלב אמר לי, אביב, זה אביב, תלכי על אביב. וזה פתאום היה לי כל כך ברור, ואמרתי, יאללה, כאילו, לא משנה הכל, אני הולכת על אביב. מיומיים נתפס לי הגב, אמא שלי אמרה לי, זה כל כך ברור, הכנפיים שלך יוצאות, וזה כואב לך כשהן יוצאות, אבל הן יוצאות והן הולכות. כאילו, היא אומרת לי, את מה זה הולכת לפרוס כנפיים ולעוף, ואני כל כך מרגישה שזה הרגע שלי, זה קרה, כאילו.